the world go around, the world go around, the world go around. Money makes the world go around, it makes the world go round. אשתי בת 27, אני בן 30. מתקרב מאוד הרגע בו נרצה להביא ילדים, אבל נרצה גם שיגיע להם הכל. אוכל, בגדים, כדורגל, משחקים. איך מנכ"ל בנק הפועלים זה לא מדריג, כי הוא מביא הביתה כל יום 29,816 שקלים כל יום. חתמו את זה ב2, ב5, ב10, וזו עדיין משכורת חודשית יפה להיום. יסכימו איתי אלפי מפוטרים, מפעלי הטקסטיל ביישובי הדרום. הצמיחה בישראל ב-2001 הייתה מינוס 0.6%. אנשים שעד אתמול הייתה להם עבודה רואים עגבנייה בפח וחושבים מצב המשק הישראלי הוא החמור ביותר ב-48 השנים האחרונות. 48? מוכר לי המספר הזה, ואיפה לנו זה? 4 חברות סלולר מתחרות על האוזן של 75% מהישראלים. מנכ"ל סלקום הולך לבנק פעם בחודש, מפקיד משכורת 674,000 שקלים. יש 250,000 מובטלים, 36,000 מהם נוספו השנה. כנראה שאלי לוזון צודק כשהוא שר.